נעמי, תספרי לנו קצת על ימי ההולדת המיוחדים, נגיד, שעברו עלייך. למשל, תספרי לנו, רגע. גיל 20, זה בגוס. איך חגגת אותו? ואלדד, אלדד פן ואני, נולדנו באותו יום, באותה שנה, והחלטנו שאנחנו תאומים. אז קודם כל, באותו יום שהייתה לי יום הולדת ולילדד, אז אני אז מותר היה לכתוב פרחים. כתבתי פרחים, זה כלניות היו והכל, כתבתי פרחים ושמתי לו את זה על המיטה, במיטה. והוא, אני לא יודעת איפה הוא סחב סוכריות, אולי במדבר, אני לא יודעת מאיפה היו לו סוכריות, כי לא היו לנו. ואכלנו סוכריות, הלכנו שם לשיר השירים, היה מקום שקראו לו שיר השירים, הלכנו לשיר השירים, שם היה דשא, שכבנו על הדשא וחגגנו יום הולדת ואכלנו את הסוכריות שהוא סחב בשבילי. זה ככה גדלתי, ואז נשבענו שכשנתחתן וכשיהיו לנו ילדים, נחגוג להם את גיל 20, כל אחד. וכך היה. אז אלדד נהרג בגוס, ואני נשארתי בחיים, ונולדו לי שלושה ילדים, ולשלושתם אני חגגתי את גיל 20, כי זה היה חשוב לי מאוד, הגיל 20.